תארו לעצמכם שהייתם רואים רק ככה מכל המציאות. תחשבו על זה רגע. חשבתם פעם על הדברים שאתם לא יודעים? אני אשאל אתכם שאלה כזאת. האם אתם מודעים למגע של החולצה שאתם לובשים על הגב שלכם? אם החולצה שלכם לא צמודה או לא נוחה לכם, אני מוכנה לאמר שלא הייתם מודעים, עד שלא הזכרתי את זה הרגע. השאלה היותר חשובה היא, איך זה יכול להיות? איך פתאום אתם כן מרגישים תחושות שעד לפני רגע כלל לא הייתם מודעים אליהם? אנחנו, בני האדם, עשויים מחלקיקים קטנים מאוד, אבל נמצאים ביקום גדול מאוד. והאמת היא שאנחנו לא מצטיינים כל כך בהבנת המציאות באף אחד מסדרי הגודל האלה. וזה בגלל שהמוח שלנו לא התפתח מספיק בשביל להבין אותם. במקום זה, אנחנו לכודים בתוך פיסה צרה מאוד של תפיסת המציאות. אנחנו לא יודעים מה קיים במציאות חוץ ממה שאנחנו חווים וקולטים בתוכנו, במוח שלנו. המוח מקבל את המידע מהקולטנים החושיים שלנו, כמו ריח, ראייה, שמיעה, מישוש וטעם. דוגמה אחת לזה היא הצבעים שאנחנו רואים. הצבעים האלה הם קרינה אלקטרומגנטית שמוחזרת מעצמים שונים, אשר פוגעת בקולטנים שלנו, שהם בעצם חיישנים, הנמצאים בחלק האחורי של העין. וכך מתקבל אצלנו במוח הצבע. אבל אנחנו לא רואים את כל הגלים האלקטרומגנטיים הקיימים. למעשה, אנחנו רואים פחות מ-10 טריליון ממה שקיים. יותר מזה, ישנם גלי גמא שעוברים דרך הגוף שלכם ברגע זה, ואתם כלל לא מודעים לכך, כי אין לנו את הקולטנים הביולוגיים המתאימים לכך. וזה לא שהדברים האלה הם בלתי נראים מטבעם. במציאות של נחשים יש חלק מהאינפרה אדום, ובמציאות של דבורים יש חלק מהאולטרה סגול. בניגוד לתחושה הטבעית שלנו, שהעיניים שלנו, האוזניים, האף וקצות אצבעותינו פשוט קולטים את המציאות האובייקטיבית כפי שהיא קיימת שם בחוץ. הקופסה הזאת, שנקראת המוח, היא הקולט והמסנן של כל הידע שאנחנו מקבלים בכל רגע נתון. מוחותינו דוגמים רק חלק קטן מהעולם. אם תשאלו את הכלב שלכם, הוא לא יבין איך אתם לא יכולים להריח חתול שנמצא 100 מטר מכם. לא רק שאין לנו את כל הקולטנים הדרושים כדי לתפוס את המציאות, המוח שלנו גם מסנן את המידע שמגיע אלינו. למוח משודרים קרוב ל-11 מיליון ביטים של מידע בשנייה, אבל מתוך 11 מיליון, רק 50 יחידות מתקבלות למוח המודע שלנו. אגב, הרגשתם את תחושת המגע של החולצה על הגב שלכם? הרבה לפני ששאלתי אתכם עליה. אבל מכיוון שבאותו רגע ספציפי, זה לא היה חשוב או רלוונטי למוח הפנימי שלנו, הוא סינן החוצה את המידע הזה. פירוש הדבר הוא שחוויית המציאות שלנו מוגבלת על ידי הביולוגיה שלנו. זה מזכיר לי קצת את משל המערה של אפלטון. הוא מספר על קבוצת אסירים הכבולים אל מקומם בתוך מערה מגיל רך. מאחוריהם בוערת אש, ומאחוריה אנשים מהלכים עם חפצים, כך שכל מה שהאסירים רואים הוא צללים על הקיר. הצללים נדמים בעיני יושבי המערה בתור הממשות, שכן זוהי הממשות היחידה שהם מכירים. בהמשך, משתחרר אחד האסירים ויוצא החוצה. שם הוא מגלה את האור והאמת. הוא חוזר פנימה בכדי לספר לאסירים כי הם חיים בעולם של אשליה. אבל האסירים במערה לא מאמינים לו. הם חושבים שהשתגע לאחר שיצא החוצה ומנסים להרוג אותו. האמנם כל דבר בעולמנו, במציאות שלנו, הוא רק צללית של מציאות רחבה וגדולה יותר ממה שאנחנו מנסים לקלוט? יש הרבה מאוד מסרים חבויים בסיפור המערה. אפלטון מעודד אותנו לקחת בחשבון שהעולם הוא לא בהכרח כפי שהוא נראה לנו. המורה של אפלטון, סוקרטס, למרות שנחשב לאחד מגדולי המוחות בהיסטוריה, נהג כמי שיוצא מנקודת הנחה שאין בידיו את כל התשובות. הוא הקדיש את עצמו למסע לחקר האמת, באמצעות שאילת שאלות והקשבה כנה לדעותיהם ולהשקפת עולמם של אחרים. מספרים עליו שהיה נוהג להתהלך ברחובות אתונה, ולהציב שאלות פילוסופיות בפני העוברים ושבים שנקרו בדרכו, ולו רק בכדי להרחיב את עולמו. סוקרטס, בכתביו, מציע לנו בעצם לפקפק באמונות ובדברים שאנחנו יודעים, לשאול מה אנחנו לא יודעים. תחשבו כמה אמונות היו פעם מקובלות כעובדה אבסולוטית, בלתי ניתנת לערעור, ורק שנים לאחר מכן התגלו כשקר מוחלט. עד 330 לפני הספירה חשבו שהעולם שטוח.
והרעיון שהעולם הוא מרכז היקום והכל סובב סביבו? נדרשו לאנושות כמעט 2000 שנה להבין שהארץ אינה מרכז היקום. אריסטו היה בטוח שמרכז השליטה שלנו נמצא בלב, ושהמוח הוא רק סוג של רדיאטור לקירור הדם. כאשר אנחנו מחפשים חוכמה ותכלית בחיים, אנחנו נוטים לשקול את מה שידוע כמקור העיקרי. עם זאת, מקור מועיל ועוצמתי לא פחות, עשוי להימצא בהפך, מה שאנחנו לא יודעים. האם המציאות שלנו מתווכת אלינו אחרת ממה שקורה בפועל, לא רק על ידי מגבלות ביולוגיות? האם העולם שאנחנו חווים והאמונות שאנחנו מאמינים בהם הם טבעיים? או שאולי הם מיוצרים לנו מתוך החברה שאנחנו גדלים בה? מה זה גבריות? האם אישה נולדת אישה, או שמה היא נעשית כזאת? אנחנו גדלים לתוך חברה שמנרמלת אותנו מגיל ינקות, מה מותר ומה אסור, מה הנורמה ומה חריג. השיח המשתנה בחברה הוא שמכתיב לנו את החוקים, ואנחנו מקבלים אותם בלי לשאול שאלות. פוקו טועה על סוג הידע שאנחנו מחשיבים כמובן מאליו. הוא אומר שלכל מושג יש היסטוריה שקיבעה אותו. מה שאנחנו מחשיבים לנורמה הוא לא עובדה קיימת, אלא צורה של כוח ותוצאה של תהליכים חברתיים ושיח. הכוח, כמו שפוקו מדבר עליו, הוא רשת רב-כיוונית. אין מישהו אחד שמחזיק בכוח, החברה מנהלת אותו, והשיח מנסח את תפיסת המציאות מבחינה חברתית ותרבותית. השיח בחברה מנסח לנו מה נחשב נורמלי, וכל מה שמחוץ לנורמה הוא חריג. קחו לדוגמה את ההומוסקסואליות, מושג שהומצא במאה ה-19. גם לפני כן, ביוון העתיקה, היו מקיימים יחסי מין בין בני אותו מין. אז היו קוראים לזה חודרים ונחדרים. ביוון העתיקה לא היה לזה קשר לזהות שלך, אלא העיד כמה אתה שולט על עצמך. פוקו טוען כי המיניות אינה מגלה את האישיות שלנו, אלא האישיות הזאת מיוצרת לנו על ידי החברה. דוגמה נוספת הוא אידיאל היופי הנשי. ביוון העתיקה, אישה יפה הייתה נחשבת אישה מלאה עם כימורים, גוף שופע, גדול, בעל אגן רחב, אידיאל שהיה מחובר באותה תקופה גם לפריון. בניגוד לתפיסה של שנות ה-90 וה-2000, שהביאו את שליטתן של המלאכיות של ויקטוריה סיקרטס, דוגמניות גבוהות, רזות ושדופות, ולאחר מחאות רבות מצד ארגוני נשים ופמיניסטיות, שקראו לשבור את אידיאל היופי המעוות, התפיסה מעט השתנתה. כיום גוף שמן מדי או רזה מדי נחשב סטייה מהנורמה החברתית. אפשר להסתכל אפילו על השיח שיוצרת משפחת קרדשיאן סביב הגוף המקומר עם המותן הצרה והאגן הרחב, ולהבין כיצד השיח משתנה ומשנה איתו את אותה תפיסת מציאות. הזהות שלנו מוגבלת באופנים רבים. גם המגדר שלנו מובנה לנו חברתית. יש הבדל בין מין, זכר או נקבה, שזה האיבר שאיתו נולדנו, למגדר, גבר או אישה. איך שהחברה הכתיבה לנו שאנחנו צריכים להתנהג בתור המגדר שאנחנו משויכים אליו. כמו תכונות המיוחסות לאותו מגדר, אופן התנהגותו, לבוש, תחומי עניין, תחביבים, העדפת צבע, אופן הדיבור, נושא השיחה ועוד. אפילו הרעיונות והשאיפות שלנו מהונדסים על ידי החברה והסביבה בה גדלנו. מדהים בעיניי כיצד רעיונות מסוימים שורדים אפילו כאשר ברור מאליו שהם כבר אינם רלוונטיים. מהרגע שנולדנו, תכנתו אותנו להאמין שהמציאות, כמו שאנחנו תופסים אותה כאן ועכשיו, זאת המציאות האובייקטיבית, ושהנורמות החברתיות שנולדנו אליהן, הן הנורמות הנכונות היחידות, וכל מי שחושב אחרת, טועה ועוזה. כיום, השיח הוא אפילו יותר עוצמתי ומהיר. הוא מגיע להרבה קצוות בחברה בזמן קצר. הרשתות החברתיות בפרט, והאינטרנט בכלל, חיברו אותנו לדעות של אנשים מהקצה השני של העולם, בקצב של מאית השנייה. אנחנו חשופים לאין ספור מידע בזמינות מיידית במכשיר קטן שנכנס לכיס האחורי של המכנס. האינטרנט הרחיב את השיח ויחד איתו את התודעה הגלובלית בצורה חסרת תקדים. החברה משתנה ככל שהשיח בה משתנה. שיח או דיבור שיוצר מחשבה אצל אחר. קצת כמו לעלות לתודעה של מישהו תחושה שהוא לא היה מודע אליה. לפתוח את המחשבה, להרחיב אופקים, לייצר ידיעה חדשה אצל מישהו. והשיח ימשיך ויפזר אותה בחברה. הרחבת התודעה לתפיסת עולם רחבה יותר דורשת מאיתנו לצאת מאזור הנוחות של מה שמוכר וידוע לנו, ולקבל את העובדה שכל מה שאנחנו יודעים ומכירים כעובדה ברורה הוא לא בהכרח נכון. זאת מחשבה מפחידה. מה כן אמיתי?
ההבנה הזאת יכולה לגרום לנו להרגיש קצת עיוורים בעולם. אבל היא גם נותנת לנו את ההזדמנות לשאול, למה אנחנו חושבים בדרך בה אנחנו חושבים? איך אנחנו יכולים לחשוב אחרת? ויותר חשוב מזה, אילו מחשבות חדשות היינו מעוניינים ליצור?